שנות של שירות רגיל, חיים חסר מגייס אותו ללהקה שהוא מכיר, על מנת להרים את המורל של החיילים. עכשיו כמדין של הלהקה, בחורה שהוא מכיר, מתחיל בשל האורך. לא מכולה נשמע. יחד הם הופכים לכוכבים של הלהקה החדשה, של בטור. ואני זוכר אותי ילד נער בירושלים את הרצור, והנה יום אחד היום שבא איזה להקה שנקראת שלי פטרון בוודאו, ועומדו על אותו מסע כזה פתוח, ואז ראיתי אותו בפעם הראשונה את שריקי, ואני עמדתי פשוט מוקסם, אני אגיד שזה מוקסם. ואני זוכר שהאוטו מסע משם נסע לקטמון, רצתי אחרי האוטו מסע כי רציתי לראות את זה עוד פעם. תענו. תענו. הגיע, חטפה לך אמיתי.
off my hands.